פרק י"ד. אדם ילוד אישה, קצר ימים ושבע רוגז, כציץ יצא וימל, ויברח כצל ולא יעמוד. אף על זה פקחת עיניך, ואותי תביא ומשפט עמך. מי ייתן טהור מטמא? לא אחד אם חרוצים ימיו. מספר חודשיו איתך, חוקיו עשית ולא יעבור. שעה מעליו ויחדל, עד ירצה כשכיר יומו. כי יש לעץ תקווה, אם יכרת ועוד יחליף, ויומקתו לא תחדל, אם יסכין בארץ שורשו, ובעפר ימות גזעו, מריח מים יפריח, ועשה קציר כמו נטע. וגבר ימות ויחלש, ויגבע אדם ואיו, אזלו מים מני ים, ונהר יחרב ויבש, ואיש שכב ולא יקום, עד בלתי שמים לא יקיצו, ולא יעורו משנתם. מי ייתן בשאול תצפינני, תסתירני עד שוב אפיך, תשית לי חוק ותזכרני. אם ימות גבר היחיה, כל ימי צבאי היחל עד בו חליפתי. תקרא ואנוכי אענקה, למעשה ידיך תחשוף. כי עתה צעדי תספור, לא תשמור על חטאתי, חתום בצרור פשעי, ותתפול על עווני. ואולם הר נופל ייבול, וצור יעתק ממקומו. אבנים שחקו מים, תשטוף ספיחיה עפר ארץ, ותקוות אנוש האבדת. תתקפהו לנצח ויהלוך, משנה פניו ותשלחהו. יכבדו בניו ולא ידע, ויצערו ולא יבין למו. אך בשרו עליו יכאב, ונפשו עליו תאבל.